אחרי שראיתי דברים שלא אמורים לראות, כשבראש עוד המשכתי לשמוע קולות ירי ובלי צעקות, הגיעו רגעי הפחד המצמית, המקפיא, המשתק, ובין רגע צריך להחליט, לציית או אולי להתנגד. אמא, הצילו, שמישהו יבוא, עוצם את העיניים, אולי זה חלום, ואקום, אתעורר במיטה לא זרה, באמצע את האור שבקצה המנהרה, הביתה. תחוב פה ולא מדברים, מזל שאנחנו שניים, קשה להרגיע בפנים, כשבחוץ רועמים השמיים, מי יודע אם בוקר עכשיו, אם יגיעו אלינו בזמן, אם נאכל גם היום או נרעב, איך ידעו שאנחנו כאן? אמא, הצילו, שמישהו יבוא, עוצם את העיניים, אולי זה חלום, ואקום, אתעורר במיטה לא זרה, ואמצע את האור שבקצה המנהרה, הביתה. ואתמול פתאום הם הגיעו ולקחו אותך בלי מילה, ונשארתי לבד, הצילו, לא ברור אם זה טוב או נורא. אני שוב מדבר אל עצמי, מתאמץ לשמור על תקווה, לא פשוט להישאר חיובי, שבראש כל מראות הזוועה. אמא, הצילו, שמישהו יבוא, עוצם את העיניים, אולי זה חלום, ואקום, אתעורר במיטה לא זרה, ואמצע את האור שבקצה המנהרה.